וגם סמדר פלד עם הסיפור על המדען, מומחה לפיזיקה, שהפך למאמין אדוק בקריאה בקלפים. הדיאבל. השטן או השד, תוך הבלגן צומח משהו יותר, יותר גבוה. דוקטור יואב בן דוד, מדען בעל שם, למד אסטרונומיה ופילוסופיה של המדע. הוא מומחה לתורת היחסות, מרצה ומלמד אלפי סטודנטים. אז איך זה שדוקטור בן דוד המדען מאמין אדוק בקריאה בקלפים? איך אפשר להסביר את הפער שבין המעבדה וההרצאות לפיזיקה שהוא מעביר לאמונה המוחלטת שלו בקריאת עתידות בקלפים? הנה הכתבה של סמדר פלד, תחקיר יפעת טאו. פיזיקה זה חומר, זה ניסוי. איזה אור יוצא מאטום מימן? אז מה זה אלקטרון? זה איזה חלקיק שמסתובב סביב גרעין האטום. הזעקנו את דוקטור יואב בן דוב. מה זה מחשב קוונטי? מחשב קוונטי זה הפריצה הגדולה שכולם חולמים עליה, מחשב שיעבוד בכמה ענפים בבת אחת, בכמה מציאויות בבת אחת. תחילת המאה ה-20, אנשים התחילו לחקור את האטומים והאור דרך תורת הקוונטים. אז ומה עם המחשבים שפה? אלא, אתה אומר, רוצה להרגיע, אתה רוצה פנים כאילו הבנת. תראו אותו, התלמיד הכי טוב בכיתה. מרצה במיומנות על תורת הקוונטים, חי את תורת היחסות, עמוס תארים בפיזיקה, אסטרונומיה, פילוסופיה של המדע, דוקטור יואב בן דוב. בכתב. אבל האיש הזה שאיינשטיין אצלו בראש, מסתבר חי גם את העולמות ההפוכים, רחוקים אלפי חלקיקים מכל רציונל. מתקרבים, נכון? מה אתה רואה? ספירלה. אחת, כזה מואר. תקרא להם. זה מאיץ החלקיקים, לא? תבואו. אתם קוראים לזה מאיץ החלקיקים. אני קוראת לזה קריאת המלאכים, שזה כתוב לנו בספר הזוהר. כל ילידי הדר יש בהם מיסטיקה. בעיקר הדר א', הדר ב'. אני אראה לך מיסטיקה. תסתכלי על המוניה. תתפלי. יש בך מאוד משהו מיסטי. מה אתה עוסק בתארות? כותב תארות? כן? אני אמרתי לך שאתה קשור למספר 5, נכון? כן. 5 זה... אין מעצורים. אצלך אין... הסקיים לא הרגול אצלך. הרואה בקלפים ראתה. איש המדע הזה קורא בקלפים, חי בין קצוות, בין החוקים היבשים של הפיזיקה לתארות, בין משוואות לאינטואיציות. מה לחנון, מדען, אדם שעוסק בפיזיקה, באסטרונומיה, בפילוסופיה של המדע, ולקריאה בקלפים? המדע שאני התחלתי בו תמיד היה הגבול, זאת אומרת תורת הקוונטים. בגיל 14 קראתי את הספר של ארתור קסטלר, האומנם צירוף מקרים, והוא פתח לי את הראש, תמיד היה כאן ושם, כאן ושם, ואני רוצה להיות שם, אבל אני גם כאן. ואיפה אתה? גם וגם. ביום פיזיקה יחנון, ובלילה, כן, הצועניה שפותחת בקלפים. אתה בן מזל דגים? כן. זאת אומרת שאתה מאוד מאוד מבולבל. אתה צריך להגיע להחלטות, קשה לך מאוד להגיע להחלטות. אתה, מדען, פתאום יושב מולה ונותן לה להגיד הכל ואומר הם, כמעט מסכים. כן. אפילו מדלג על הטעויות שלה. נכון. איך זה יכול להיות? ראשית כל, כי מאוד אהבתי את זה שהיא אותנטית. היא באמת אומרת מה שהיא מרחקת את המשחקים. ואני בא לתוך המרחב הזה, כמו שאני בא לכל מרחב, כשאני נכנס למעבדה של מדען, או כשאני נכנס למקום אחר. אלה החוקים, זה המרחב, זה מה שיוכל לתת. כנס לזה, כן? תוריד את ההגנות, תוריד את... כנס לזה ותגיד כן? כן, בשביל לתת לה את ה... להוביל. בתורת הקוונטים מסתבר שאין רק מציאות אחת. אפשר לשים מציאות אחת על השנייה כמה שרוצים. כמו חתול שהוא גם חי וגם מת, זו דוגמה ידועה. שרדינגר. בדיוק. עכשיו חלילה... לא הבנתי את המשל הזה. נו, מכניסים את החתול הזה. זה לא משל, זה באמת, לפי המשוואות... מכניסים את החתול הזאת לתוך קופסה, מרעילים אותו עם ארסניק או משהו כזה. חצי מרעילים אותו. ואז הטענה היא... הוא מתפצל לשניים, אחד חי, אחד מת, והם שניהם קיימים במקביל עד שאתה מסתכל. יואב, אני חייבת להבין. חתול יכול להיות גם חי וגם מת? זה דוגמה תיאורטית של שרדינגר, שהראה כמה תורת הקוונטים מוזרה, וכל העניין הוא
שאפשר לספח את הסיפור הזה, אבל בתנאי אחד, שאת לא מציצה לבדוק, כי ברגע שאתה ציצי לבדוק, הכל מתפרק. הלא להסתכל בכלל לא נשמע לי פיזיקלי, נשמע כן, לי... כן, אבל שזה בדיוק, שדברים... מיסטי כמעט. שדברים קורים נורא מוזרים, אבל רק בתנאי שאת לא מסתכלת עליהם. אני אוהב. אהלן, אני שומע. בסדר. תגיד לי, אתה זוכר מה אני חייב לך? יש לך ניחוש כזה? אוי, הפוסטר. אוי, איזה יופי. השבוע הוא פוגש את פרופסור אילם גרוס, ראש מעבדה בפרויקט מאיצה חלקיקים בז'נבה. זה מתחיל כמו מפגש של שני אנשי מדע. איפה שאין אריסטו, אין מדע. אמרתי לך שמבחינת ידע אתה תגבור אותי, אבל... אין, עזוב, עזוב. אבל אריסטו דפק את המדע. להפך. אבל עוברות שתי דקות מנומסות, והשניים כבר שמים את הקלפים על השולחן. בכל זאת, האחד הלך עם הפיזיקה עד החלקיק האלוהי, האחר פנה איתה גם אל בני האדם. פשוט עושה מניפולציה פסיכולוגית לאנשים שבאים אליו בלי שהוא מודה בזה בעצם. ואתה מנצל את זה שאתה עושה להם טריגרים, אבל זה לא דבר שפיזיקה מתעסקת. גם השיטות המסורתיות, יש להם כוח, יש להם עוצמה ויש להם ערך. אבל החוקים של הקלפים זה חוקים שאתה המצאת. מדע הוא כלי, והקלפים הוא כלי אחר. המדע הוא כלי מוכח שעובד. אני לא חושב שהקלפים זה כלי שעובד. אני מאוד אוהב את המדע שאני עושה, ואני מאוד מתחבר אליו, אז אני חושב שיואב עשה ויתור אדיר. באקדמיה... מאוד לא אהבו את עניין הקלפים. כשהתחלתי להתעסק עם הקלפים, אז באו כמה פרופסורים שרצו בטובתי, ואמרו לי, יצא ידידותי, תשמע, תפסיק להתעסק עם זה, אם תמשיך להתעסק, לא תקבל קביעות. בשבילי האמירה הזאת הייתה משהו שאומר, רגע, הקלפים האלה זה לא סתם שטויות. פתאום הקלפים האלה מפחידים אותם. יואב היה מדען סוג א', ואני אומר את זה לא בשמי, אני שמעתי את זה מהרבה אנשים. Okay. אבל לא יכלו להכיל את הדבר הזה. לא יכול להכיל את זה, זה משהו שקשה להכיל אותו. העולם המדעי הקיא את יואב מתוכו. העולם המדעי אמר לי יואב, לא אצלנו, לא בבית ספרנו. היי, שלום, מה נשמע? אנחנו יחד עכשיו, נכון? איזה כיף, אז ניפגש ב-12. ביי. ביי. אהלן, רק אני אשאיר את הקסדה ואת המעיל. וואי, איזה כיף לראות אותך. אז נעשה קריאה? בטח. אז אנחנו צריכים לפתוח את המרחב. כן, יואב, אנחנו הולכים לדבר. נירה רבינוביץ', מורת צ'יקונג, מבררת עם יואב בעזרת הקלפים מהי הדרך הנכונה להעביר אומנות קדומה לתלמידים. בעוד הם מדברים עולה השטן והופך את הקלפים. הדיאבל, השטן או השד או ה... אני עושה פתיחה כזאת מול המצלמה. כן, כן, זה מאוד חושפני. מתוך הבלגן צומח משהו יותר גבוה. הוא לא מנחש לי בקלפים, הוא נותן לי לעבוד איתו. יואב, יש מדע. נכון. זה חוקים, זה רציונל, זה בסיס, זו מציאות. לא, מדע זה לא מציא. אני לא חושבת. אלה החיים בעצם. יכול להיות שמאסת בחוקים היבשים ואתה רוצה... לא מאסתי, כן. היה חסר לי הדבר הזה, כן, אם אני פה כבר על הפלנטה וצריך, יש פה בני אדם מסביב, אז מה זה? מה זה בן אדם? אבא הוא יותר מדען או יותר איש קלפים? לא יודעת. גם וגם. כמעט שני אנשים שונים. כן, אבל אפשר לחבר ביניהם. בשביל העולם המורכב, המסובך שאנחנו חיים בו, אנחנו צריכים הרבה מנקודות מבט. ולכן, באמת אני חושב, הפילוסופיה של המאה ה-21 היא פילוסופיה של סוויצ'ים, של לדעת להיות מכאן, ואז לחבות, לפתוח משחק אחר ולראות את המציאות מהצד השני. אז אם את שואלת אותי מה זה האמת, זה פיזיקה או מיסטיקה, אני אגיד לך גם וגם. רק כל אחד מכיוון קצת אחר. אז על אף שמיסטיקה ופיזיקה, גם העדכנית ביותר, לא באמת מתחברות, אצל יואב בן דוב הן יכולות לחיות יחד ואפילו בנעימים. אולי הסיפור שלו יכול גם להבהיר שאפשר וכדאי לנוע בין כמה עולמות, גם אם הם סותרים, גם אם מסביב, אף אחד לא מסוגל להבין. תודה לגילי זקוביץ' מארץ שפרסמה את סיפורו של בן דוב.